תומי, מה קורה? בסדר, מה איתך? מצוין, אבל משעמם לי. מצוין, רוצה לבוא לישון אצלי? בסדר, אבל אני רעב. יופי טופי, יש מלא נשנושים. וואי! בטוח. היי תומי. היי מירי. מה יש לך שם? אין לי פה כלום. מה? אתה אכלת בלעדיי? לא, זה לא מה שאתה חושב. זה כי אני חתיכת חרא. החרא הזה, הלוואי וכל העולם היה הפוך. בוקר טוב מירי. בוקר טוב ארנבי. ארנבי? אתה חי ומדבר? נו בטח מירי, ביקשת משאלה. אמרת שהכל יהיה הפוך. עכשיו הכל הפוך. מה? בוא, אני אראה לך.